היי, מה המצב אנשים? כאן לאקאו, והיום אנחנו בסרטון קצת אחר. אתם בטח זוכרים את הסרטון משנה שעברה. לקראת יום הסבלנות קיבלתי את אתגר קצת אחר מגוגל. אמרתי, אוקיי, אני קונה מצלמה. בואו ונתחיל לדבר על התחלת ערוץ היוטיוב שלי. אז כמו שנה שעברה, יוטיוב Creator for Change יצאו בפרויקט מיוחד, פרויקט קצת אחר שעוסק בסובלנות. והשנה הם חברו למשרד המשפטים, שבו הם בחרו 10 יוטיוברים, שבו כל יוצר פוגש מישהו שיש לו סיפור קצת אחר שכולכם חייבים לשמוע. סיפור שאנחנו חייבים ללמוד ממנו משהו על סובלנות. בחרתי את נושא הגזענות בפרויקט קצת אחר שלי. אחרי כל ההפגנות, ההתלהמויות והאירועים האחרונים, רציתי לדעת איך זה השפיע על האנשים הגדולים שהצליחו בתעשייה. לשם כך הבאתי כמה אנשים שאתם בוודאי מכירים. ועוד שני צופים מערוץ היוטיוב שלי, לשאול אותם כמה שאלות ולשמוע את הסיפורים שלהם על חוויות הגזענות. וואו. תשמע סיפור. אמא שלי בדרך כלל קמה בבוקר והיא מכינה את הבוקר שלה, עושה לה בונה, ובונה זה קפה למי שלא מבין. ובדרך כלל, אתה יודע, היא עדיין עם לבוש סבבה, שהיא כאילו פיג'מה כזאת בבית. מכיר את זה לגמרי. בלי כיסוי ראש, בלי כלום. קמתי בוקר אחד, 9 בבוקר, אני רואה אותה לבושה בקמיס, כיסוי ראש, מהודרת. אמרתי לה, אמא, מה יש לך? השתגעת על הבוקר? כזה. אז היא אומרת לי, זה הרי נקוטת השוקונו. כן. אז היא אמרה לי, נקוטת השמח. ואני לא הבנתי מה היא רוצה ממני. אמרתי לה, מה? היא אומרת לי, נקוטת הש. זה החג שלנו באתיופיה, זה ראש השנה שלנו באתיופיה. יש לי הרבה רגעים שאני בוכה והרבה רגעים שאני נופלת. וואו, אני כל כך רגישה להורים שלי. כי א', אני חושבת שאני התבגרתי, אני חושבת שאני הבנתי קצת יותר דברים. אני חושבת שאני רואה את החיים קצת אחרת. אני כבר לא רואה אותם כמו שראיתי אותם לפני. אני לא זוכרת ילדות ולא נערות. כי הייתי כל הזמן בהישרדות. קראו לי מיכל לפני טעוניה. לפני שחזרתי לשם המקורי שלי, קראו לי מיכל. ואני זוכרת שהכיתה הייתה מזוהמת, והרכזת נכנסה לכיתה. אז היא אמרה, מה זה הכיתה המזוהמת הזאת? מה זה הכיתה הזאת? למה הכיתה הזאת נראית ככה? מיכל, קומי תנקי. ואני כזה, מה? היא אומרת לי, קומי תנקי את הכיתה. אמרתי לה, באיזה קטע? יש פה עוד 20 תלמידים מסביבי, למה שאני אנקה לבד? ואז היא אמרה לי, את הכי בולטת לי לעין. אז אמרתי לה, את רוצה לראות איך כולם מנקים ואת איתם ואני יושבת ומסתכלת עלייך? וזה בדיוק מה שהיה. והשבו איתי מהבית ספר, וסולקתי. כאילו, היא הייתה גזענית אליי, היא דיברה אליי לא יפה, ובסוף אני זו שיצאתי, הלא בסדר, כי הגבתי לה בצורה שהגבתי לה. תראה, בגלל שנכנסתי לתוך הדבר הזה שנקרא בית האח הגדול, אני יכולה להגיד לך שחשבתי שעברתי איזשהו סוג של קבלה לחברה הישראלית. באמת חשבתי שאין גזענות ואין דבר כזה. כי דבר שאני רציתי לעשות, הייתי עושה, לא משנה מה. וכשנכנסתי לתוך הבית, גיליתי את זה בתוך הפנים שלי, ומאז אני מגלה כמה הגזענות קיימת אצלנו יותר ויותר ויותר, ועם השנים היא רק מחריפה ונהיית יותר גדולה. בא לי שיראו מאיתנו עוד ועוד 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 ועוד, בכדי שאני אוכל להשוויץ. וזה מגיע לנו, אני חושבת שאנחנו גם, יש המון חבר'ה צעירים בתוך העדה הזאת. אנחנו בעלייה מטורפת בשנה האחרונה. יש חבר'ה מדהימים בתוך העדה הזאת, שלא רואים אותם. עכשיו, זה הכי מצחיק, איך יכול להיות שאנחנו שקופים, אנחנו שחורים. אני חושבת שככל שאתם מקבלים לא, גם לך אני אומרת את זה, ככל שאתה מקבל את הלא, תסתכל מה לא עשית בסדר, תתקן ותלך שוב. תנסה שוב, תנסה שוב, ותנסה שוב עד שתשמע את הכן. כי בסוף אתה כן תקבל את הכן. רק אל תתייאש בדרך, כי הדרך לפעמים, כפרה, היא גומרת אותנו. אנחנו אומרים, יאללה, אין לי כוח, זורקים, שוברים את הכלים, הולכים. לא. לא. דווקא ללכת. אני דווקא שאמרו לי לא, הלכתי ועשיתי. דווקא. והצלחתי בסוף. תסתכל שם, רגע, לאוזן. כזה? כן. הלכתי לבית ספר, באתי לשאול מישהי,
הקו האוטובוס הזה עבר, היא אמרה לי, אני לא מדברת איתך, אתה שחור. אתה שחור, תלך מפה, אתה שחור, תלך מפה, אתה שחור, תלך מפה. ואז באמת הלכתי, ישבתי, ראיתי את פתאום האוטובוס שלי בא, ישבתי בשקט, עד לבית לא הוצאתי מילה מההלם. ואני זוכר שירדו לי כמה דמעות, ואמרתי, למה היא אמרה לי את זה? עכשיו, אמרו לי קושי בעבר, לפניה. אמרו לי... לכולנו. אבל היא במיוחד, בגלל שהייתה... היא לא הייתה צעירה, והייתה... חשבתי שזה רק בילדים, אומרים את הקושי ושחור. הגעתי הביתה, ופחדתי להגיד לאמא שלי, שלא תיפגע ולא... היא לא שמעה על זה, היא שמעה על זה אחרי 10 שנים פעם אחת. היא אומרת לי, למה לא אמרת לי? ואז היא אומרת, תמיד לאמא שלי יש משפט שאומר, אם אתם אומרים לי שחור, ואם אתם לא אוהבים אותי, אז תוציאו את השחור שיש לכם בעין. מה האומן שבא לפרוץ בתחום המזרחית, שלא נראה לי שיש עוד אומן אתיופי שפרץ בתחום המזרחית, מה הוא עובר בהתחלה, מבחינה של גזענות, עד שהוא מגיע לנקודה שהוא נמצא בה? אני לא אשכח את זה. הייתי בבר מצווה או בת מצווה, וחבר שידע שאני שר, הביא לי את המיקרופון. אז כל האנשים בקהל הסתכלו עליי מוזר, ומישהו שאין לו טקט בא ואמר לי, אחי, מה לשירה באמצע בר מצווה? מה אתה שר לנו ראפ? זה גם מה שאני חשבתי. מה אתה בא לשיר לנו ראפ? פה אמרתי, ובדרך כלל הייתי ישר מסתגר והולך אחורה. אמרתי, זאת הנקודה. אם עכשיו אני הולך אחורה, אני לא אשאיר יותר בחיים. תמיד אני אפחד. הייתי, לא יודע, משהו פרץ בי, כאילו איזה נמר התפוצץ על המיקרופון, הוא הסתכל עליי ואמר לי, אתה עוד תופיע לי בחתונה. והופעתי לו בחתונה. וזה, אני לא מספר את זה, כי זה ניצחון שלי פרטי. כאילו ניצחתי את המוטי הפנימי שלי, הפחדן, שמפחד להוכיח לאנשים שאני יכול, וכן יש לי ביטחון. ואני יכול לעשות את זה, ויכול לעשות עוד מלא דברים שחושבים שאני לא. והיום אני מגשים לעצמי את החלומות שחלמתי בגיל 10, 8, שהייתי אומר, אני יכול לעלות לבמות, אז מה אם אני אתיופי? אני אהיה הראשון. בוא ניתן בראש, אחי. כן. בוא נשרוף את העולם, אחי. אז תודה רבה שבאת. תודה רבה לך, אחי. זה הסגירה של אתיופי, מי שעושה את זה, מבחינתי לא... חושני משהו, אחי. לא מפחד מאף מודפאקה, אתה מבין? לא מפחד להגיד את האמת בפנים, להתבטא. שהייתי בחברה של, בוא נגיד, כל החברים שלי היו לבנים, 15 איש, 15 ילדים, בני 14, מגיע שוטר. זה היה בפורים, אני לא אשכח את זה. והיו, אתה יודע, מלחמה של מפצים, וזה היה מגניב, וכל זה, שוטרים היו עושים חיפוש. ומתוך איזה 15 איש, 15 ילדים, מוציאים אותי מתוך החבורה הזאת, ומפשיטים אותי, כאילו. אתה לא יודע איך לקבל את זה, אתה לא יודע איך לאכול את זה, כי עד עכשיו ספגת משהו יותר ממסדי, יותר חינוכי, שהבלגת, ואולי אפילו לא ידעת שזה באמת גזענות, אבל אתה יודע, אבל כשזה בא מול הפנים שלך ואומרים לך, כן, כאילו, אתה כזה, אז זה עוצר אצלך, זה סוג של אנטי. אתה לא מבין איך אתה חי במדינה עם שוטרים כאלה, ומי שאמור לספק לך את הביטחון, לוקח לך אותו. מה היית חושב שיכול להוות פתרון מסוים לדלל את כל עניין הגזענות? אין ענישה. כשאין ענישה, אין הרתעה. כשאין הרתעה, ג'ונגל. והממסד הזה לא נותן ענישה. אז סוג של מושיט יד לזה. הוא נותן לזה לקרות. לצערנו, כולם ניזונים פה מתקשורת ומדברים אחרים, ולא אתה יודע, לא מדברים אמיתיים. וזה יוצר מציאות שונה. אז איך אפשר להילחם בתקשורת? בתקשורת? אף אחד לא יכול לתחם בתקשורת, אני חושב. בתקשורת מעצבים לי את התדמית, יושבים בכנסת ומוכרים לי עוד תרמית. בכשרות הם לא רואים אותי, זה למה אני בז. בתורה רשום על כוש ולא על ארץ אשכנז. תקשורת שעשתה אותי אלים ופושע, וזה שמוחה ולא מגיע לו למחות כי הוא מוחה כמו איזה פרא אדם. שנים מדברים על גזענות, והגזענות פה רק פורחת. אני נלחם על זה בשיר שלי. כאילו, אם זה, אתה קורא לזה להילחם בתקשורת, אתה קורא לזה להילחם בתקשורת, אני קורא לזה אמת. אני אומר, פאקית, אחרי כל מה שאני עברתי, בגלל הצבע שלי, בגלל המוצא שלי, אני קם ונלחם ותופס את החנית שלי, שזה המגפון, ואני בא להילחם,
אתם תגידו לי שאני לא צודק, אתם תגידו לי שאני אלים, שאני ברברי. אתם לא יודעים בכלל מה ההורים שלי עברו כדי להגיע לכאן. איזה סבל הם עברו. מה הם השאירו מאחוריהם. להשאיר רכוש, הון, צאן, בית, משפחה לפעמים, ולבוא לכאן רק כי אתה אוהב את ציון, וציון נמצאת לך בלב, ואומרים לך שאתה לא יהודי, וצריך לעשות לך ברית, וחלק לא מקבלים לך את היהדות שלך, ועד היום אתה לא יכול לעבוד במקומות מסוימים כי אתה אתיופי. יש משהו שמרגיש חדש באופק, על זה שנולדת שחור אז בדוק שתקרא את התחת כל יום. אולי גם היית צריך להקשיב להורים שסיימת תיכון, ולחתום על הרוב בתקווה שלא תסיים בתוך אחד. כולם פה שווים עד שמישהו צריך להקריב עוד כמה חיילים במשחק. Man down, man down, get down, get down, get down. הנקודה היא שכששואלים מישהו אתיופי את השאלה הזאת אלפי פעמים, חווית פעם גזענות, פשוט מרגיש לי קצת לא מחובר, אתה מבין? לא מחובר כאילו, כי יש לך אלפי שאלות שצריך לשאול לפני זה, אתה מבין? כמו איך אני מרגיש עם המוות של סולומון טקה, איך אני מרגיש עם המוות של יהודה ביאדגה. אני מבחינתי, השאלות הנכונות הן השאלות על דברים שקרו כבר, ועל מציאות שקיימת כבר, מאשר מה שאני עצמי חוויתי. הייתי איזה, אתה יודע, לפני הצבא עשיתי איזה שנה מכינה. עכשיו אנחנו בחוף, אחי, וזה, ואתה יודע, יש מנגלים, והקבוצה שלנו הייתה מורכבת מאיזה 20 חבר'ה בערך. חלק מקיבוצים, חלק מנהריה, חלק מזה, חלק מזה. אתיופים, כאילו, היינו איזה 5, אתה יודע, אחד מנתניה, אחד מחיפה, אחד מהקריות, אני מלוד, כאילו, אתה יודע, כל אחד ממקום אחר. פתאום קולטים מרחוק ניידת, אז מה שכל האתיופים עשו באותו רגע, ואנחנו 5 אתיופים שלא הכרנו עד המכינה בכלל. מה ש5 אתיופים מתוך הקבוצה של ה-20 חבר'ה האלה עשו, פשוט לקחת את כל האלכוהול ולהתחיל לחפור, להחביא אותו, יעני, אתה מבין? כאילו איך שאנחנו... אז אנחנו מתחילים לחפור וזה מחביאים אותו, וכל הזמן מסתכלים עלינו, כאילו, מה אתם עושים? השוטר הגיע, ושמע שזה היה השוטר הכי נחמד שראיתי בחיים שלי. בחיים, מישהו לא פנה אליי ככה עם מדים של משטרה, כאילו, בחיים. הוא בא ביקש מאיתנו יפה כזה, יודע, לסגור את הבקבוקים, השכנים התלוננו על רעש, אם אתם יכולים, תעברו למקום אחר וזה. ואני זוכר כאילו שהייתי בהלם רצח, ואז הבנתי כזה, אחי, וואלה, יש לך פה 5 אתיופים, אף אחד לא מאותו מקום. לא תגיד, אנשים גדלו ביחד. לא, אחי, אנחנו רק שנה לפני הצבא נפגשנו, עושים שנה ביחד מכינה וזהו. אבל כולנו עשינו אותו דבר ברגע שראינו שוטר. יעני, פעלנו אותו דבר, אחי, שזה היה הזוי. ואז הוריד לי כמה סימנים. אם אתה אתיופי בארץ, תן את כל מה שאתה יכול, כאילו אתה גם ככה תצטרך לעבוד טיפה יותר קשה מבן אדם אחר. קשה לי להאמין שאין בן אדם שחור או בן אדם ערבי בארץ, או בן אדם שהוא, אתה יודע, מהאוכלוסיות של המיעוטים בארץ, שלא עובר לו בראש הקטע הזה על גזענות. אחרי המקרה רצח של סולומון טקה. הרגשות שלי התערבבו בבטן, אחי, ואתה יודע, אתה מקבל את הבעיטה הזאת, פתאום אתה שומע שזה קורה לך עוד פעם. אתה מבין, אחי, איזה 14 מקרים, פתאום בום, עוד פעם מישהו. אז פשוט בער בי. יום יבוא והכל יתפוצץ, השיט הזה לא סרט, הכל באמת. הם לא רוצים אותי אזוק, או שירים ידיים. הגענו לשלב הבא, כדור בין העיניים. שוטרים רוצחים עבש, אמן, זה לא חדש. זה כבר לא מדאיג, לא מזיז לאף אחד. מה שמפחיד אותי יותר זו רק האדישות. אדם לבן שמנותק מהמציאות. נאיביות גרועה יותר מטייזר או אקדח. עוד אח אחד נפל לקבר, הנה עוד אחד. ראיות בערפל, זה לא מסתדר. השוטר יוצא זכאי, הוא תמיד צודק. כוח בלי ריסון, בטח בלי איזון. חכו לתום ההליכים, coming soon. קוראים לי מזל סמקה. אני מלוד, בת 17 וחצי. אבא שלי ממאלי, מאפריקה. ואמא שלי קווקזית ורוסיה ואוקראינית. אז קיבלת צבע. כן, בתור מישהי שהיא לא אתיופית ולא קשורה כביכול לכל העדה ולכל הסיפור, הרגשתי באמת, נכון שאני נראית מבחוץ חלק מהם, אבל בתכלס אני לא ממש חלק מהם. את לא חווית אף פעם גזענות? חוויתי, ברור. כאילו מנסה כזה להדחיק, להכחיש, כי זה לא משהו כאילו נעים. אני חושב שהמילה אתיופים זה פשוט שם קוד של החברה הישראלית לאנשים שחורים. כן. וכל המקרה הגזענות האלה יכול לקרות גם לך. נפל לי כאילו האסימון שזה לא קשור לעדה. רוב השחורים במדינה הם אתיופים, אז כאילו מכלילים כזה זה רק אתיופים. ואז שם יותר באמת הרגשתי יותר חלק, יותר קשורה, וגם אני כאילו חלק מכל הדברים האלה. אני גם חווה גזענות,
יום אחרי כל מחאה אנשים באים ומסתכלים עליי כאילו אני איזה רוצחת. יש אנשים כמוני שהם שחורים, אבל הם לא אתיופים. וגם חלק, והם לא צריכים להרגיש לא חלק בגלל שהם לא אתיופים. חזרתי מהישיבה לבית. אני עם אוזניות, פתאום מגיע רכב מולי, פתאום עוצרים מאחוריי, מורידים חלון, אומרים לי בוא. מי אתם? מה אתם? ואז אמרו אנחנו משטרה. אמרתי, נשתף פעולה, כל טוב ילך לי הטוב ויפה ונמשיך לדרכי. ואז הם אומרים, אתה? ישיבה? אתה מתגייס? ברור שאני אתגייס. חברים, אני בדרך לבית. עצרתם אותי בגלל משהו, אם יש איזה משהו, אני אשתף פעולה מלאה, אבל אם לא, אני אשמח להמשיך בדרכי. לא, אל תדאג. פשוט אני וחבר שלי, זה שישב לידו, ראינו אותך, ואז חבר שלי אמר, בואו נבדוק, הוא נראה לי חשוד. אני אמרתי, לא, הוא ילד טוב, ואמרנו, בואו נתערב. עשינו התערבות, עצרנו אותך, וצדקתי. זאת אומרת שהם עצרו אותך סתם על התערבות משעמום שלהם. זה רגע משתק, כי אתה יודע שאין לך מישהו שיעזור לך. התקשרנו למשטרה, הגשנו תלונה, אבל עד היום לא עשו עם זה כלום. כמו קלה ביום חתונתה אני מרגיש. שים שיר של ג'ון לג'נד. גזענות היא עובדה. לפעמים יכולה להיות מזיקה, לפעמים יכולה להיות לא כל כך מזיקה, אבל היא עובדה, היא קיימת, צריך לשנות את זה. כל העניין בגזענות הוא שאתה לא חייב להרגיש אותה באופן אישי כדי להבין את הצד השני. זאת אומרת, אם מישהו שונא מישהו, או מתנכל למישהו, פוגע במישהו, מפלה מישהו, על הבסיס הזה שאני והוא חולקים, אז זה כאילו זה קרה לי, אז אני לא צריך שזה יקרה לי באופן אישי. מתי בכית פעם האחרונה? אני בכיין גדול. אמרתי, אני הולך לפסיכולוג כדי לבדוק למה זה קורה לי, ואז גיליתי שטיפול עולה 400 שקל, אמרתי, קסומו, מה יקרה מקצת דמעות? מה זה 400 שקל? מה, קצת דמעות? אף אחד לא ימות מזה, אחי. אפשר להגיד, הדבר הכי מעצמי שיכולים להגיד לך זה, תגידו, תודה שהביאו אתכם. התרומה של האתיופים למדינה היא עצומה, בעיקר במדליות זהב. כן, בספורט. אתה מבין? האתיופים היחידים שיש להם מדליות זהב, וזה לא מייצר את הצדיק, הם באמת זכו בזה. והאחרון היה אדיסו גואדה, שזכה במרתון בבקו, אבל אנחנו כבר לא מתרגשים מזה ששחורים מנצחים בתחרויות ריצה וזה. אתה יודע למה שחורים מנצחים בתחרויות ריצה? כי מי שמזניק זה אדם לבן עם אקדח. תכלס. פופ! 2, 1. מה שמפתיע אותי זה שאני ממשיכה לפגוש את הגזענות גם היום. נניח כשהייתי ילדה והילדים בפנימיה קראו לי שיער ליפה וקושית וזה, זה אוקיי. כשהייתי סטודנטית הייתי הולכת ברחוב ונהגי משאית היו מרשים לעצמם לצעוק קושית, גם כן, בסדר. אבל נניח כשאני עכשיו בגילי לא צעיר, ועם הניסיון שיש לי, עם זה שאני אחרי 2 תארים ואני עושה תפקידים ואני חשה את עצמי, חלק מהחברה הישראלית באופן מלא, אני חיה פה, זה המקום שלי, זה הבית שלי. ודווקא בסיטואציות האלו שאני פוגשת את הגזענות, זה מה שמפתיע אותי. כשהייתי סגנית ראש העיר, אז בין השאר, אתה יודע, הולכים לכל מיני אירועים ומייצגים את העיר ומברכים, ואני, לאחד האירועים אני מגיעה עם העוזר שלי, הוא נוהג באוטו, ואנחנו מגיעים לכניסה לחניון, שואל אותנו השומר בחניון לאן זה, בדרך כלל זה לאן זה, או כאילו, ולא גברתי אדוני, כמו שבדרך כלל עושים, לאן זה, והעוזר שלי אומר, אני עם סגנית ראש העיר, אנחנו נכנסים לאירוע. השומר מסתכל לתוך האוטו, מסתכל עליי ושואל, איפה הסגנית? ואז אני תופסת את עצמי ואומרת, אוקיי, הסיטואציה הזאת, התמונה הזאת שלי יושבת בתוך האוטו כסגנית ראש העיר, זה משהו שהראש שלו לא יכול בכלל לדמיין אותו, לתפוס אותו. ואז אני מבינה שבעצם האנשים
לא משנה באיזה סיטואציה, לא משנה שאני עברתי דרך ושאני השגתי הישגים, עדיין הם מסתכלים דרך הצבע שלי. ודרך הצבע שלי, לבחור הזה, לשומר הזה, אי אפשר היה שאני עם הצבע שלי אהיה אופציה לסגנית ראש עיר. מצד שני, אחרי כל חוויה כזו, אני מבינה, א', שיש לנו הרבה מאוד דרך לעשות, ודבר שני, שכמה שזה לא נעים לי, במפגש הזה ביני לבין השומר הזה, נוצר שינוי, והבחור הזה למד שיעור שייקח איתו לכל החיים. לשם אנחנו צריכים לשאוף. אנחנו צריכים לזכור, אני יכול להתקדם, אני יכול להיות חכם, אני יכול להיות מה שאני רוצה. וכשכל הזמן שואלים אותך את השאלות האלה ומחזירים אותך אחורה, זה קשה מאוד כל הזמן להרים את הראש ולהגיד אני יכול ואני אעשה. אני יכול לעשות מה שאני רוצה, זה תלוי בי, אני אדון לעצמי. אנחנו נצטרך לארגן את העין הישראלית, לראות אותנו בבתי חולים כרופאים, כעורכי דין, כאומנים, כסגני ראש עיר, כחברי כנסת. וכשזה יהיה, העין תתרגל, כבר השאלות האלה לא יישאלו. חומות יכולות ליפול רק כשהם נפגשים ומדברים. מה שהייתי מבקשת, או מה שאני חושבת שהחברה הישראלית צריכה לעשות, זה פשוט להיפגש, לדבר איתנו, לשאול אותנו, להכיר, ולגלות שהשד הוא לא כזה נורא. שהפחדים שיש להם הם פחדים שהם יצקו אותם. ובמפגש אפשר לצמצם את הפחד הזה, אפשר להסיר אותו. מאוד קל לנו להתעסק בכמה אנחנו שונים, בכמה אנחנו אחרים, אבל בסופו של דבר כולנו בני אדם, כולנו שווים. אנחנו צריכים להיות יותר טובים, יותר נחמדים, יותר אכפתיים, יותר סובלנים אחד כלפי השני. לא משנה מה הדת, הצבע עור, העדפה המינית או כל דבר אחר. Visionaries never fail, peace and positivity, אנשים בעלי חזון אף פעם לא נכשלים, מקווה שנהניתם מהסרטון. תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, תסתכלו על כל הסרטונים של כל האנשים שעשו השנה את פרויקט קצת אחר. אנחנו נתראה בסרטון הבא. קבל את האור, תן לי דקה עם השקט לבד פה בחושך. יש משהו שמרגיש חדש באופק. הלבש שנולדת שחור אז בדוק שתקרא את התחת כל יום. אולי גם היית צריך להקשיב להורים שסיימת תיכון ולחתום על ארון בתקווה שלא תסיים בתוך אחד. כולם פה שווים עד שמישהו צריך להקריב עוד כמה חיילים במשחק. Man down, man down, get down, get down, get down.